ומה עם זה שאתם מתייחסות לגברים כאילו זה בובת ברבי? כאילו זה הבובת ברבי שלכם, כן? שאתם מלבישות אותה איך שאתם רוצות ואתם אומרות לו להגיד מה שהוא רוצה? גברת, את רוצה לאלף, תאלפי כלב, תקני פומריניאן, תדחפי אותו לתיק שלך שרק הראש שלו ככה יהיה בצבץ. זה לא בובת ברבי, זה בן אדם. הוא מדי פעם רוצה לשבת מול הטלוויזיה ולגרבץ מול הכדורגל. את לא תשבי אם אתן נלובלות בגרוש שלך ותפריעי לו. אני נורא מצטערת. לא, ויש את הנשים האלה שרבות עם הגבר שלהן ואחרי זה עושות לו פוזות. ממי, את בסדר? כן. את בטוחה? כן. טוב. מה טוב? אתה אמור לדעת למה אני לא מדברת איתך. לא גברת, הוא לא אמור לדעת למה הוא מדבר איתך. הוא לא יושב לך בתוך המוח ומקליט כל מה שאת חושבת. או שתלמדי להביע את עצמך כי הוא לא עובד אצלך, כבר סיכמנו את זה בסרטון הקודם. או שפשוט תסבירי לו איפה הוא לא בסדר, כמו שהוא יסביר לך איפה את לא בסדר. אני מזכירה לך שאת עצבנית פעם בחודש. וכן, אנחנו עצבניות פעם בחודש, זה חלק מההורמונים שלנו, שלא יספרו לכם מעשיות. הוא סובל אותך. אולי תפסיקי לסבך להם את החיים? תן לך פתרון נורא פשוט לסיפור הזה. תבדקי את אחד הסרטונים שלי, אחד מהסרטונים אומרים דבר, פעולה אחת פשוטה. תמצצי לו. נתחיל בתמצצי לו, משם נתקדם. תתחילי לרצות את הגבר שלך כמו שהוא מרצה אותך. על כל שקל שהוא מביא לך את יורדת לו. איך אני? סקמה. על כל מסקרה שאת מקבלת, הוא מקבל מציצה אחושרמוטה. עכשיו נראה אותך הולכת לעשות קניות. קדימה, תתחילי להחזיר רטרואקטיבית על כל מה שאת לקחת, גברת. מה את חושבת, שזה בזול? ושלא יבואו לי העצמות שיגידו אני עובדת בשביל הכסף שלי. ראינו כמה את בוחרת את הגברים בדיוק לפי הכסף שלך. אל תבואי ותעשי עליי סיפורים. מה עוד רציתי להגיד לכם? סתם אני אוהבת לעצבן אתכם כי אתם חוסמות אותי ואתם לא אוהבות לשמוע את האמת בפנים. יש כמה נשים אני חייבת להגיד שכן מבינות מה אני רוצה וכן תומכות בי סך בקרוש איתכם. אתם מעכשיו ה-BFF שלי. אין מה לעשות, אתם תמלדו של מסתובבות פה נשים שרוצות להישאר סטרייטיות ורוצות גבר גבר אחוש שרמוטה, לא את הקוקסינלים ההומואים שהפכתם אותם להיות. עד הסרטון הבא.